כל שנבקש לו יהי. ומה נבקש עבור ילדים יפים בשנים, רווקים במראה, תמימים בשאיפות, עוד שירים? ואיזו שורה תיכתב, בכמה דמעות ובכמה כאב? איזו שורה תיכתב, כמה תקוות בתוכה תאגד? כשילד או ילדה מתגייסים לצבא, עולים לאוטובוס, יש רצון להוריד אותם לעוד דקה, להסביר להם שנפלה טעות, שלא התכוונו למה שאמרנו. למה כשמחנכים לאהבת הארץ, הם מבינים שהארץ מחפשת הגנה? למה ילדים צריכים לגונן על אהבה? למה אהבה עולה לעתים בדמים? ולמי יש את הכוח להשיב אותם, את הבנות ואת הבנים? רגע לפני שהם מצטרפים ליחידות, יש רצון להסביר להם שלא כך זה חייב להיות. שהם הולכים לשם כדי להכיר חברים חדשים, לעשות מסעות, לעמוד באתגרים, אך הם עולים לאוטובוס, כשאת פניהם עוטה חיוך מפויס, חדור הבנה, הם מבינים שבמקום הזה אין אהבה ללא הגנה. הם מבינים מהכסים, מהחברים, מהסביבה, שתרומה פירושו התנדבות. גם אם בשקט נכתבת שורה, לחיות כאן עולמות. יום אחד, רגע לפני שתעלו אל האוטובוסים, אל היחידות, הייתי רוצה שילוו אתכם מנגינות אחרות. מנגינה שאומרת ללא מילים, שלהגן פירושו לחזור בחיים. שהמלאכים יפרסו מעליכם כנפיים מרופדות תקווה. שתרדו מהאוטובוסים בריאים ושלמים אל חיק המשפחה. ושהיושב במרומים יעשה שלום עבורכם הרכים. אולי השלום שיעשה בשמיים ירד על כולנו כטיפות של מים, ואלה יחליפו את דמעות הכאב. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן.